היי לכולם, איזה כיף שאתם כאן. היום אני צולל למשהו סופר מרגש לכל חובבי הבריאות שביניכם. בואו נדבר על קפסולות גלייקו-Q לתמיכה בדם. הקפסולות האלה עושות גלים בעולם בריאות הדם. אז מה זה בעצם גלייקו-Q? ובכן, זהו תוסף טבעי שנועד לתמוך בבריאות הדם שלכם בצורה עמוקה. עכשיו, אתם בטח שואלים, למה להתמקד בבריאות הדם? הדם שלנו הוא כמו הכביש המהיר של חומרים מזינים וחמצן בגוף שלנו. הוא ממלא תפקיד מכריע בשמירה על אנרגיה ותפקוד תקין. עם גלייקו-Q, אתם מקבלים תערובת של רכיבים עוצמתיים שמטרתם לשפר את זרימת הדם ולשמור על רמות לחץ דם בריאות. זה רלוונטי במיוחד עבור אלה מאיתנו שתמיד בתנועה או שמחפשים להישאר פעילים ותוססים. מה יש בתוך הקפסולות האלה? אתם שואלים? גלייקו-Q עמוס בחומרים מזינים מרכזיים הידועים ביתרונותיהם לבריאות הדם. רכיבים כמו קו אנזים Q-ספה, שהוא חיוני לייצור אנרגיה תאית והגנה נוגדת חמצון. ויש גם לציטרולין, הידוע בתמיכתו בזרימת הדם ובבריאות הלב. זוהי פורמולה שנוצרה בקפידה ועובדת בהרמוניה עם הגוף שלכם. עכשיו, אני תמיד אומר, תוספים הם רק זה, תוסף לאורח חיים בריא. חשוב לשלב אותם עם תזונה מאוזנת ופעילות גופנית סדירה, לקבלת התוצאות הטובות ביותר. וזכרו, לפני שאתם מכניסים תוסף חדש לשגרתכם, כדאי לשוחח עם מקצוע בתחום הבריאות. בטיחות קודמת לכל, תמיד. אז למה לבחור בגלייקו-Q? אם אתם מחויבים לשמירה על בריאות אופטימלית ותמיכה בתפקודי הגוף הטבעיים שלכם, זה עשוי להיות בדיוק הדחיפה שאתם צריכים. הכל עניין של נקיטת צעדים יזומים לקראת עצמכם בריאים יותר. בנוסף, מי לא רוצה להרגיש יותר אנרגטי ותוסס בכל יום? לסיכום, קפסולות גלייקו-Q לתמיכה בדם כאן כדי לעזור לכם במסע הבריאות שלכם. בין אם אתם ספורטאים, אנשי מקצוע עסוקים, או פשוט מישהו שמחפש לשפר את בריאותו, גלייקו-Q מציע פתרון מבטיח. תודה שהצטרפתם אליי היום, ולחיים בריאים ותוססים יותר. אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון לעוד טיפים לבריאות. נתראה בקרוב.